חלק שלישי, יש לי בעיות, זה יהיה בשלושה חלקים, אני לא יודע למה. אז דיברנו בתורה הקודמת על, על, על האפשרות הזאת, על, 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 על הרגע הזה של הגילוי שהכל אחד. אז פה יש איזשהו חיזיון על הפירוט של הדבר הזה. המחשבה הכללית והמקורית העליונה סוקרת מגמה כללית עליונה ועליונה שבעליונה, זה מצד הכלל, וסוקרת גם מגמות אינסוף בפרטים ופרטי הפרטים. יש פה איזה מין מצב שבו הפרט והכלל מתחברים לגמרי. שואפת שהכל יתאים, הכל יסייע זה את זה. הקשבה יש לתחתון מצד העליון. אגב, פה במשפט הזה, מי מקשיב למי? הקשבה יש לתחתון מצד העליון. לכאורה זה נראה שהעליון מקשיב לתחתון, כי יש הקשבה לתחתון מצד העליון, כאילו מצידו של העליון. אבל אני יש לי מינוי חשד שדווקא הכוונה אחרת, שדווקא התחתון פה הוא זה שמקשיב. וככל שהוא מקשיב, אז באמת קוראים פה דברים טובים. ושניהם נכונים. הקשבה יש לתחתון מצד העליון, כל מה שהקשבה תתחדד יותר, זאת אומרת שהתחתון יקשיב לעליון, לא? כל מה שצינורותיה יתפתחו יותר, כן יהיה העושר יותר גדול, כן ישתפך עונג, שלמות, עדינות וברכה בכל. כי התחלנו את זה שיש פה איזה סמיות עיניים. התחלנו את התורה הזאת בזה שיש סמיות עיניים, שיש איזשהו עיוורון. אז ככל שיהיה יותר, מעניין שעובר עכשיו לחוש השמיעה, יותר הקשבה, אז יהיה יותר שפע. החשק לעליון שבעליונים, הצמאון למילוי עצת קדוש ישראל, העצה הנובעת מהתגלות המחשבה הרוממה שמעל לכל המחשבות, קובע בעולם חותמו. כל העולם כולו נוהר אחרי האור הזה, גם אם הוא לא מודע לזה. בשכל, ביושר, בשכל, ביושר, במוסר, בעבודה ובחיים הוא נחתם, ותראו איזה ביטוי נפלא שבו מסתיים את התורה, והכל עובדים עבודת אין סוף, ושואבים ממנה חיים. אני מאוד אוהב את ההבלכות האלה. כשאני חושב על זה, אבל כנראה זהו, גם ברב קוק שזה מופיע. שבעצם כולם רצים לאותו דבר, כולם רוצים חיים, והחיים זה הקדוש ברוך הוא. וזה שזה יכול לעבור בצינורות טמאים, בצינורות לא מתוקנים, זה לא משנה את העניין, שעדיין הכל שואף אל הקדוש ברוך הוא. הכל עובדים עבודת אינסוף, ושואבים מן החיים. זהו, עד כאן. אני אנסה להעלות עכשיו את הפוסטים האלה בשלושה חלקים. בואו נראה איך זה ילך. מקווה שזה בסדר. היה טוב.